הסוף. שבמכונית הישנה לתוך הלילה הרטוב, הגשם שוב נהיה כבד ולא רואים ממטר. סע לאט. חמש שנים, אבל זה לא יאומן. אבל אני חושב שאצל כולנו הוא עוד חי, באמת. זה לא נוקים שום נעלם. איזה מסכנים החיילים ששוכבים עכשיו בבוץ. סע לאט. סע לאט. תמיד יש לך איזו ציפייה מסוימת. מה המפגש, ממי האיש שעליו גדלת, ואריק, תשמע, זה היה הכל, אבל הפוך, למעלה. זאת אומרת, לא הכרתי עוד אדם כזה, ובשבילי הוא היה... זה באמת היה חלום שהתגשם לעבוד איתו. תמיד הוא אמר, מה אתם רוצים ממני? כאילו, אני לא... כאילו, מה? אני אשאר שירים ככה קטנים, וזה... סע לאט, סע לאט. חמש שנים למותו של אריק איינשטיין. כבר חמש שנים למי שהיה אולי הסמל לארץ ישראל ההיא הנשכחת. הוא היה, מה אני אגיד לך, הוא היה ילד מתוק, נהדר, טוב. חמוד, מה שאתה רק רוצה. החודש, השנה, קורה עוד משהו. 40 שנים כמעט לשיר המופתי "הטור מצחך", 30 שנים לתקליט המופתי משירי אברהם חלפי. בזמנו הרי חלפי היה צריך להיות לצד שלונסקי, לצד אלתרמן, אבל אריק צד את זה, הוא דג את זה והוא החיה את זה. הוא כבר השמיע לי ב-78 נדמה לי את הגרסה שהוא ויוני רכטר עשו לאטור מצחך. אז הוא אמר לי גם, הוא אמר לי, מה לדעתך? אמרתי לו, נשמע יפה. הוא אמר, זה עוד לא גמור, אבל זה הולך להיות אלנור רגבי של הביטלס. צר לך וצר לי. שמעתי עליו מאריק, הוא סיפר שאברהם חלפי היה שחקן יחד עם אבא שלו, והם היו חברים, והוא היה לבית שלהם. ולאורך כל הקריירה, מאז שהוא גילה, השירים של חלפי נוכחים באלבומים שלו. לא הרבה זמן לפני מותו דיברתי עם אריק בשיחות שמרביתן מושמעות כאן לראשונה בטלוויזיה על הקשר המיוחד, הנדיר והפחות מוכר שלו לאברהם חלפי. מי שהיה הסנדק שלו כשרק נולד, מי שהוא רצה שעל קברו שלו ייחרט שיר של חלפי. אני מצמצם עצמי לכדי נקודה אחת אלמונית כדי לא להטריד מלכויות. אבא שלי היה שחקן באוהל, והוא היה שחקן של האוהל. הם היו חברים, ויש אפילו שתי גלויות כאלה קטנות שהוא מקדיש לי כשאני נולדתי. ליעקב ולדבור איינשטיין, עם בואו של אריה, זה הילד הקט, לאם ולאב שעיצבוהו כדת, אני מאחל, מה יש לאחל, המון ילדים במדינת ישראל. זה מילים וצורת הבאה שמשורר ואומן כמו אריק איינשטיין יודע להעריך את זה, ושובב וחקיין כמו אריק איינשטיין יודע להעריך משחק טוב. ואם אני מבקש ממך זיכרון אחד שלך ממנו? הוא שחק בהצגה שנקראת המחשפה. כן. ויום אחד הייתי קטן, אתה יודע, בן 6 כזה, 7 אולי, שבתי כזה מאחורי הקלעים, והוא היה על הבמה, כאילו יצא לריר בבמה, ודגדק אותי בבטן כזה, אתה יודע, אריק מריק מריק, מה שהוא עשה לי כזה, הוא צחק איתי, דגדק אותי וחסר לבמה, ואני הייתי מאושר. אל תתבייש, היה עצוב. והם באמת היו אנשים דומים. אריק בכלל לא ראה את עצמו כזמר, כמו אבא, הוא רצה להיות שחקן, רצה להגיע ללהקה, ובעיקר לשחק. אני הכרתי אותו במבחן ללהקת הנחל, אני הייתי אז מפקד להקת הנחל, ואנחנו היינו צריכים גם חבר'ה שבונים את התפאורה, ואריק היה מאוד מצחיק, מאוד מצחיק. הוא לא שר, אני חושב שהוא אפילו לא שר בבחינה, הוא היה כל כך מצחיק שלא ביקשנו ממנו אפילו לשיר. אמרתי, עכשיו צריך לבדוק אם הוא יכול לבדות את התפאורות ולסחוב כזה. אמרתי לו, תשים את ה... מרפק על השולחן, ואם אתה מוריד אותי, אז אתה בלהקה. פשוט שמו את הידיים, הוא עשה לו הוא לא ידעתי שהוא כל כך חזק. ואמרתי לו, אתה בפנים. את יודעת, לי הוא אמר, אריק, בכמה הזדמנויות,
הפריע לו, זה בהמשך למה שאת אמרת, שהיו מי שאמרו, ואולי חלפי גם קצת מת עם ההרגשה הזאת, שהוא שחקן שכותב קצת. אני יודעת שכאב לו שלא מעריכים אותו כמשורר. כשנפטר יעקב, אבא של אריק איינשטיין, שהיה אולי החבר הכי קרוב של חלפי במשך שנים, בשבעה, ישב אריק וקרא את ההקדשות לאבא שלו, וזה הזיז בו משהו. אני לא הכרתי את השירה שלו. אתה אומר, רק ידעתי שהוא כותב גם שירה. כן. ושמע בספרייה שלו, מצאתי איזה ספר שלו מזווית אל זווית. אתה אומר, מאוד מאוד מצחם בעיניי כל העניין. ואז מה? אז עלה לי הרעיון, אז דיברתי עם יוני, באתי עם יוני, ועשינו את התקליט שעשינו. כששרת את השירים שלו, כשעבדתם, ששמעת את הלחנים של יוני ושל גבריאלוב, מה הרגשת? זה כל כך שבע אותי. אני חושב שהוא משורר אדיר. אתה צודק באמת, הוא לא קיבל תשומת לב שמגיע לו. זה עשה לי כיף כפול, גם השירים מצוינים וגם עצם העובדה שיש לנו חלק בזה של להכיר אותו לציבור. אקנה לי טוקי ושמו יהיה יוסי. אריק היה אומן של מילה, אריק היה איש של חושים, הוא העריך את השירים האלה. העצבות כמו כוס היא. העצבות כמו כוס היא, ובא יין מר מענבי הנשמה. הוא אומר לאלי מוהר, אני, אם אני אחיה 500 שנה, אני לא אצליח להוציא שורה כזאת מתחת ידיי. הוא ידע להעריך את השירה הזאת. צפוי לך מוות שקט. אני גם נתקעתי בשיר הזה, במנגינה. בקטע הזה נדמה לי. כמוכם רק דודים, עם כל משורה שלי בו יש בזם. לא היה לי את הקטע הזה. והעזתי להגיד לאריק, אולי נוריד את החתיכה. הוא אמר לי, לא לגעת. לא מחליפים, לא משנים, חלפי... לא מוותר לך. לא מוותר. אריק תמיד היה מספר לי שיש בשיר הזה משהו שמשאיר אותך עם מחשבות, עם סימני שאלה, כמעט מטרידים. טוקי, שנולד לשמח ילדים, כמעט מחייך, אבל משלים עם גורלו, הוא מת בשקט. אני עכשיו עובד על אוסף שנקרא אריק איינשטיין שר אברהם חלפי. ברצינות? כן. כן, אבל זה יצא לא עכשיו, זאת אומרת עוד איזה חודש, חודשיים. עשיתי עוד איזה 5-6 שירים, ואחד עשיתי עם פיצר רוס גם. נכון. כוכבים התחברו בדמי. נושרים כוכבים, אחד אחד, אין דם ואין דם, כאבני החל. אריק התקשר ואמר לי, תגיד, מה דעתך שנעשה אלבום ביחד? זה משהו שחיכיתי לו אולי כל החיים בערך, אבל לא היה לי אולפן ביתי, והוא שאל אותי, תגיד, מה זה אומר אולפן ביתי? אמרתי לו, תשמע, צריך לקנות מחשב טוב ומיקרופון, ציוד הקלטה. אז הוא אמר לי, אז תקנה. ונגיד ואני אקנה את המכשור הזה שאנחנו מדברים עליו, מה יהיה אז, מי יקליט אותנו? הוא אמר לי, תקשיב, אתה תקליט את התקליטה, ואמרתי לו, ואני מעולם לא הקלטתי שום דבר. אז הוא אמר לי, תקשיב, אני אבוא אליך, אנחנו נשתה קפה, אנחנו נדבר קצת, ולאט לאט ונראה מה יקרה. שבו אתה גר. את האלבום הזה, השני על חלפי, אריק כבר לא זכה לשמוע. הוא יצא 4 חודשים אחרי מותו. לא כולם ידעו את זה, אבל אריק היה נמצא בכל סשן. לא משנה מי בא לנגן, הוא תמיד היה שם. שם, תמיד. אהב מאוד את העבודה באולפן. כל אחד. לפעמים שורק בחושך. היה לו מין מנהג כזה, שהוא אהב משהו, הוא לא היה אומר לך, באמת, וואלה, גדול, יופי, זה, לא, הוא אומר, עזוב. אל תיגע בזה, עזוב את זה כמו שזה. ואני הייתי אומר לו, אולי כך, עזוב את זה, כך. גם אחר, במקומי, לא הסתפק במועט, הוא היה שותה קפה שחור, אתה יודע, אוכל שווארמה ופיטה. לא דיבר אליו כל הפלצנות. סושי ודברים כאלה, זה לא עניין אותו. אז שניהם ברחו מפרסום, נהגו להסתגר בבית, ובעיקר היו צנועים, שקטים. רק תעזבו אותם, תניחו להם, בפינה השקטה. בחיים כמו גם בעבודה.